מתרגשת, טוב, הם לא מאמינים לי, אז אני קוראת מהדף. תודה לכולכם שהצבעתם לרגליכם והגעתם לכבודה של שרה. הזדמנות גם להודות למנהל בית סילבר מוטי שיינזינגר, הוא כרגע לא פה, על מסירותו ועדיבותו הרבה למען האומנות בבניין, למען האומנים ולמעני כמובן. כולנו כאן לכבודה של שרה גינזברג, אומנית אוטודידקטית לחלוטין, השולטת בטכניקות שבנתה באופן ייחודי ושמה עליהם חותמת שאני כיניתי אותה סרליזם. אז עכשיו תבינו כשאתם שומעים, סרליזם אני המצאתי, אבל זה שלה. רגע, רגע, גם סרליזם זה שלה? לא, סרליזם. סקרנותה אינסופית מאפשרת לה להמציא את עצמה כל פעם מחדש. היא מקבלת השראה מתחושות פנימיות הנובעות ממצבים שקורים סביבה, מהתרחשויות חברתיות, פוליטיות ומדמיונה הקורא. שרה משתמשת בצבעים עזים ואקספרסיביים וגם בקווים עדינים כמעט ליריים, והם מחוללים בדואליות מריבה ביצירה שבראה. ציירת מכוננת, מכוננת שעבודותיה הרשימו מאוד את הציבור ונתקבלו מאות תגובות מעולות מהארץ ומהעולם. שרה ליקירתי, היה לי העונג ליצור לך תערוכה זו. אני האמנתי ומאמינה בכישרונך וביצירותייך. את ראויה לקבל את האהבה הגדולה הזו. זוהי תערוכת ביקורים שלך. לדעתי, לא ירחק היום שיגיע אספן או רוכש פוטנציאלי שמאמין בך וייסה אותך הכי גבוה שאפשר. כי עבורך, שרה, בעצם, השמיים הם עקרון. מאחלת לך הצלחה עם תערוכות והפתרות טובות בעתיד, מזהירות ומבטיחות שאלוהים יעניק לך בהמשך דרכך. אמן. קודם כל, אני מודה לכל מי שהגיע, זה לא מובן מאליו, ממש עצמו. אני מאוד מעריכה. ואני מודה לאורי. הוא גם באמת בא מהלב ומהנשמה לקדם את האומנות ודומנים. ליוסי שיטי, שבלעדיו לא הייתי פה. מרפי מקסים, רפי פרץ, שהוא אבן דרך בחיי. אחותי צלמת. לאחותי צלמת. ובאמת, תודה לכולכם. אני מאוד מאוד מעריכה כל מי שהגיע. המון תודה. אפשר לראות את זה גם בפעילות שלה בפייסבוק. הנתינה שלה גם לכולם שם, היא לא יודעת, לא, באמת, הנתינה של האהבה שלה, וגם ביצירה הזאת רואים את השמחה שיש לה, והצבעוניות האלה, זה הביטוי של הנפש המשגעת שיש לשרה. אושר גדול להיות כאן. ואני לא בן אדם שהולך לאירועים הרבה, אבל בשביל שרה זה בשבילי... כל תערוכה וזו זכות גדולה לבוא לסך. שאני חנות של שרה למאירות לי את היום. יפה. אני פשוט, כל פעם אני מחכה לראות את זה שלה, וזה מאיר לי את היום, אני ממש קצת הסתדרות, לא מגיעות, אבל אני מגיבה. פשוט נפלא. לא ראיתי דבר כזה. תודה.